אתה כבר לא תתלהב מזה, אבל אתה גם לא יודע מה להתלהב מזה בכלל. אז אני מסביר לך שאם היית מבין מה זה תפוח, היית מתמוסס מרוב ההבנה של מה זה תפוח. אז בוא נעשה את זה תרגיל כזה אולי. אנחנו נעשה את זה בנפרד. כן, כן. זה משהו שכאילו, אני פעם כאילו... תקשיבו חברים, אתם מסבכים דברים פשוטים, אני אין לי מושג איפה זה כתוב, נחפש איפה זה כתוב, בסדר? בוא נחפש איפה זה כתוב. בוא נראה, אולי נמצא, מי יודע. אני מחפש פה בספר, לא יודע אם אני אמצא את זה, אבל... יש פה מלא ציטוטים של רבי נחמן, נגיד, הוא אומר, כשהוא בא מארץ ישראל, הוא אמר שהוא מתבייש בכל התורות שהיה לו לפני ארץ ישראל, והיו נחשבים בעיניו לכלום. אבל יש פה מקום, אני לא זוכר איפה הוא כתב את זה, צריך לחפש. אבל בכל מקרה, מה שכתוב פה בספר, כתוב ככה, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו, מה ההמשך? אמרתי את זה 1,000 פעם, אני כבר מצטט את זה. מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו, לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. הדבר שרבי נחמן השתחצן בו, אחד הדברים על כל השאר, הוא אמר, הם לא הצליחו להתחדש. הם הגיעו למה שהגיעו ברמה הרוחנית ונשארו שם. אין לך את ההתחדשות, אתה תקוע על אותו קונספט, נגיד קח את אושו לדוגמה. הוא הבין את מה שהבין, ושם זה נשאר. אין לך, נגיד אושו, אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. אתה עכשיו לדוגמה, נגיד תיקח הרצאה של מישהו ששמעת אותו לפני 10 שנים. כן. ותפתח את ההרצאה שלו, נגיד היום. הרבה פעמים אתה תראה, זה כמעט אותו הרצאה. עכשיו, אתה אומר לעצמך, מה, 10 שנים הוא לא הבין שום דבר חדש? עכשיו, קח אותי לדוגמה. אני לא יכול להגיד את הדבר. מה? אני לא שאתה לא יכול להגיד את הדבר. אתה כן יכול להגיד, אני אסביר לך למה. אין דבר שהוא עושה את זה. אני קורא את זה. אתה תתרכז שנייה, תתרכז. אבל הקו חשיבה, וגם הקו חשיבה שלי הוא אותו קו חשיבה. השאלה היא ברמת היצירתיות שלך. איזה יצירתיות יש לך? לדוגמה, כך נגיד את השיחות שלנו. אף פעם שום שיחה זה לא דומה לקודם. זה כל פעם נוצר מחדש. עכשיו אנחנו נעלה נושא חדש, אנחנו יכולים ליצור עליו, להתחיל לפתח אותו, לבנות עליו תיאוריות, רעיון, לצלול, להעמיק, לסחוט, זה... מה שאתה רוצה, לאיזה כיוון שאתה רוצה, למה? עכשיו, מצד אחד אנחנו תמיד מדברים על אותו דבר, אבל מצד שני יש לך אין סוף צורות. יש לך אין סוף צורות של התחדשות. אבל למה? אני מסביר. יש דבר שנקרא ארץ ישראל. ארץ ישראל, הכוונה להבין דבר אחד עד הסוף. עכשיו, ככל, עכשיו, הבשורה הטובה היא שככל שאתה מבין יותר, החוויה שלך משתנה. בפועל, אם אתמול זרקו לך כיסא, ולפני שנה זרקו לך כיסא, אתה חווה אחרת את זה שזרקו לך כיסא. כי אתה יש לך בראש יותר אופציות לחשוב, רגע, אני רציתי, לא רציתי, כן רציתי, קיים, לא קיים, יש, אין. אתה לא חווה את הכיסא כמו פעם, פעם זרקו כיסא, כיסא, זהו, מה אני יודע? חוויות שלי כאילו משתנות, אני רואה את זה כל יום. אני יודע, אני יודע. שקוראים לי דברים, סתם דוגמה, שפעם הייתי אומר, היום אני הייתי עוזב את העבודה והולך כאילו, היום, זה אותו שיעור, זה אותו דבר, זה... בוא נראה מה קורה, בוא נראה אני מגיע, בוא נראה מה אני מגיע. אבל אני מסביר לך איך מעלים את העוצמה, זאת אומרת, איך עושים את זה יותר חזק. אז אני מסביר לך, אתה רוצה כל רגע אחד חדש, בן אדם אומר, אני רוצה כל רגע לחוות מציאות חדשה. יש רק שתי אפשרויות. או שהמציאות היא באמת חדשה כל רגע, או שלא. אם היא לא חדשה כל רגע, איך אני אסדר לך מציאות חדשה כל רגע? אני צריך למצוא בכל רגע שאני עושה משהו שמעניין אותי, משהו שאני יכול להתמקד בו. לא להתמקד בו, אתה צריך משהו שירגש אותך. תקשיב, מה שאתה רוצה יותר מכל זה שקט נפשי. אנחנו מסכימים על זה? כן. נכון? אתה רוצה את השלמות בתכלס. כן, כן. אתה רוצה את השלמות. רוצה להיות אלוהים, רוצה את הרוויה. כן. אתה רוצה להפסיק לחפש התחדשות. כן, אבל אם אני אפסיק לחפש התחדשות, אז מה, זה... אני בדיוק, תקשיב. תתרכז, תתרכז. אתה, כשאתה רוצה התחדשות, זה בגלל שאתה רוצה להפסיק לחפש אותה. אם היית אומר לך, תשתת את הזה, אתה יותר לא חפש, לא צריך יותר התחדשות. זה מעניין, מה? כן, רבות יותר. כן, זאת המלאות הזאת. כן, אז אני מסביר לך. עכשיו, השאלה היא, השאלה הנשאלת היא, זה איך בן אדם יכול לחוות את חוויית השלמות מכל דבר. איך אתה יכול להגיע למצב שכשמישהו יגיד לך אתה רוצה לאכול תפוח, במשפט הזה הוא בעצם מזכיר לך שאתה אלוהים ושהכל אחד ואתה חווה שלמות. אז אני מסביר לך, שאם אתה תבין מה זה אני רוצה לאכול תפוח, אז כל מילה ומילה תזכיר לך שאתה אלוהים ותמיד תחווה שלמות. אני אסביר את זה עוד פעם, אתה לא מבין מה אתם לא מבינים. בגלל שאתה לא מבין. אתה נמצא שם, אבל אנחנו נמצאים פה. לא, מה שאני מבין עכשיו, מה שהסברתי עכשיו, זה הבנתם?
מה, אני אומר, אני אומר טיעון, תקשיב, אני יש לי טיעון, אני זה טיעון, טיעון. אתה הולך לפסיכולוג, אומר לך טיעון, אם תיקח כדורים, יהיה לך יותר טוב, בסדר? אני יש לי טיעון. הטיעון שלי אומר, שאם היית מבין מה זה אני רוצה לאכול תפוח, מבין מה פירוש המשפט הזה עד סופו, אז כשהיית אומר את המילה אני, אז שמישהו אומר לך אתה, היית בעצם חווה סוג של, הוא הזכיר לי שאני אלוהים. רוצה, הזכיר לי שאני אלוהים. תפוח, הזכיר לי שאני אלוהים. אתה יודע, כל פעם היית חווה את השלמות מחדש. למה? זה עצם העובדה שאני חושב על זה, עצם העובדה שאני רואה את זה, זה כאילו... מה? עכשיו, סתם, אני רואה את התמונה. נכון? עכשיו, אני יכול כאילו להתפעל מהתמונה כי יפה, ואני יכול בכלל כאילו להתפעל שאני בתמונה זה... אתה יכול להתפעל מזה שיש לו תמונה בכלל. או שאני זה בכלל התמונה, כאילו אם אני מגיע מזה אתה לא יכול להתפעל, אני רוצה להסביר לך משהו. אני רוצה להסביר לך משהו, תסתכל. מהצד שאתה לא יודע מה זה תמונה, בוא נגיד שאתה מסתכל על התמונה, ואתה אומר, אין לי מושג מה זה תמונה. מהצד שאתה לא יודע מה זה תמונה, גם אין לך רצון להתחדש. אם אתה מסתכל על התמונה, יש לך או שאתה מסתכל עליה עם השכל או בלי השכל. עכשיו אם אתה מסתכל על התמונה, ואתה לא מפעיל את השכל, אתה אומר, אין לי מושג מה זה תמונה, לא יודע. מהצד הזה גם אתה לא מחפש להתחדש. לא יודע. למה צריך להתחדש? עכשיו, אתה רוצה להתחדש מהצד של השכל, שמבין מה זה תמונה, ונמאס לו שהוא כל פעם מבין אותו דבר. מה זה תמונה? ונמאס לי לה, ואני רוצה הבנה חדשה. אני רוצה בעצם, אפשר להגיד שבעצם אני רוצה שינוי, במקום להגיד חידוש. השורש הזה בעצם, אני רוצה שינוי, אני רוצה שינוי. לא רוצה שיהיה אחד. שזה כל מיני שונה. אז אני מסביר לך איך עושים את זה, תקשיב עוד פעם. אם זה נכון להגיד כזה. לדוגמה עם התמונה, אם אני אסתכל עליה מאותו... בוא ניקח דבר פה תמונה. אם אני אסתכל עליה מאותו נקודת מבט שלי כל הזמן, אז יהיה משעמם. אבל אם אני אחפש, אני אכנס לעומק של התמונה. אני לא מסכים איתך. אוקיי. אני אגיד לך למה לא, כי גם אם תיכנס לעומק, ובסוף תהיה בעומק מסוים, אז עוד פעם לא תתחדש. אז יהיה עוד עומק. השאלה היא מה נקודת המבט שלך, אני אסביר עוד פעם. בוא ניקח את התמונה הזאת. עכשיו בן אדם רואה תמונה. הוא אומר, איך אני יכול ליהנות מזה שיש פה תמונה? איך אפשר להפיק עליה מהתמונה? זו שאלה הגיונית. יפה. עכשיו, אני טוען כזה טיעון. אני אומר לעצמך, אני אומר לך, תשאל את עצמך מה זה תמונה. תשאל לך מה זה תמונה. עכשיו, אתה תתחיל להביא לי תיאוריות, ומה זה חומר, ומה זה זה, ומה זה זה. בסוף, יקרה משהו מסוים. אני טוען שבסוף יקרה משהו מסוים. מצד אחד, אתה לא תדע מה זה תמונה. עכשיו, מהצד, שאתה לא תדע מה זה תמונה, שאתה בחוויה שלה לא יודע, מהצד הזה אתה גם לא תחפש להתחדש. תסביר את זה. כי מהצד שאתה לא יודע כלום, אם הוא הגיע למצב שהוא אפילו לא יודע מה זה תמונה, לא יודע. לא יודע, יש, אין, לא יודע אפילו אם יש פה תמונה, לא יודע. אפילו הוא מבוא, הספר שלו התפרק. אין אצלו יש ואין, אין אצלו הבחנה בין יש לאין. תראה, יש, לא יודע מה זה, אם אתה מסתכל מה זה תמונה עד הסוף, אתה בסוף מגיע למקום שאין הבדל בין יש תמונה לאין תמונה. אז כשאין הבדל בין יש תמונה לאין תמונה, אני אשאל אותך מה זה תמונה, לא יודע, הרי אין הבדל אפילו בין יש תמונה לאין תמונה, אז איך אתה מצפה שאני אגיד לך מה זה תמונה? נכון? אם אתה מסתכל עד הסוף מה זה תמונה, בסוף אין הבדל בין יש תמונה לאין תמונה, נכון? אבל עדיין יש תמונה. רגע, בסוף, לא, אבל איפה המוח שלך נמצא? המחשבה איפה היא נמצאת? היא נמצאת על המקום שיש הבדל? אין מה זה משנה. או למקום שאין הבדל. תקשיב, אתה עכשיו רואה תמונה, מה זה תמונה? יש מקום זמן, כלום, אין הבדל בין יש לאין, נכון? נכון? אין הבדל. תמונה, חומר, צורה, כלום, עד שאתה מגיע לאין הבדל בין יש תמונה לאין תמונה, נכון? עכשיו, כשהמוח שלך חושב על זה שאין הבדל בין יש תמונה לאין תמונה, אז הוא בעצם לא יודע מה זה תמונה. כי אם אתה לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, אז אתה לא יודע מה זה תמונה. כי מה זה תמונה? לא יודע, אני לא יודע מה זה אין תמונה, אני לא יודע מה זה תמונה. בסדר? עכשיו, מהצד שאתה לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, מהצד הזה אתה לא מחפש, אתה לא אומר, תרגש אותי. כי אם אתה לא יודע להבדיל בין יש לאין, אתה גם נמצא על מיוט, כאילו, אתה בכיבוי, כאילו, אין לך, תחדש לי, אין לך. עכשיו, אבל מהצד שיש לך שכל, שם אתה אומר, אני רוצה שתחדש לי. כן. אבל אם היית הולך עם השכל שלך עד למקום שאתה לא יודע, זה עצמו היה החידוש שלך בשכל. שהיית אומר, איך מהאחד של אני לא יודע כלום, איך מזה נוצר תמונה. זה עצמו היה ההתחדשות שלך. לא, זה אני כאילו. רגע, אבל אני רוצה להסביר. כי זאת ידיעה שאתה לא יכול לדעת אותה את כולה. אם היית בקצה של המציאות הסופי, יכול להבין...
אם את הקצה הסופי של המציאות היית יכול להבין אותו עד הסוף, אז המציאות הייתה משעממת אותך תמיד. נכון. אוקיי, לא, לא, איך שזה עושה. אם במציאות בסוף, אם היית חוקר אותה עד הסוף ומבין אותה עד הסוף, בשכל היא הייתה משעממת אותך לנצח. אוקיי? אבל מה שקורה זה שהמציאות, אם אתה תחקור אותה עד הסוף, אתה תגיע למקום של הלא יודע. עכשיו, ומהצד של הלא יודע, אין שום שאלה. אתה, מה שנקרא, ליהנות משתיקה. אני בשתיקה, לא יודע, אין לי שום חיסרון. אבל כשאתה חוזר, זה הרבה מעבר לנהנה. אבל מהצד של השכל, מהצד של השכל שלך, גם שם אתה נהנה. אתה נהנה מהטרנספורמציה, מזה שאתה מסתכל על החלק של הלא יודע. אתה נהנה מהקסם שאיך מהלא יודע נוצר, איך מהכלום נוצר המשהו. עכשיו, ולמה אתה תמיד יכול ליהנות מזה מחדש? כי אתה אף פעם לא מבין את זה עד הסוף. כי אתה לא יכול להבין עד הסוף בשכל שלך שדבר ויפוחו זה אחד. כי זה כל הרם של השכל. אתה יכול לפתוח את זה? כן. אני מדי שמור. אמרת שאם משתמשים בשכל עד הסוף... נפתח. אוקיי. הבנתי שאם משתמשים בשכל עד הסוף, אז רואים שזה טוב מאוד. אז רואים שבעצם השכל הוא... לא, טוב מאוד זה שחוזרים לפה. אם משתמשים בשכל... אני אסביר עוד פעם, ותראה איך זה מתחבר. שבן אדם לא מבין משהו, זה רע. נכון? שיש לו ספק זה רע, צמצום זה רע. אבל אני אומר שאם תלך בשכל עד הסוף, אתה תבין שצמצום זה טוב מאוד. שהצמצום זה טוב מאוד. כן, okay. תנסו להבין מה אני אומר. אם בן אדם חוקר בשכל עד הסוף, משהו, שואל מה זה תמונה? עד הסוף, מה זה תמונה? בסוף, הוא מגיע לשתי נקודות. נקודה אחת הוא מגיע שהוא לא יודע שום דבר. בסדר? ובנקודה שהוא לא יודע שום דבר, הוא בשתיקה. אין לו רצון, אין לו לא רצון, אין לו יש לו רצון, אין מה לדבר שם. אין קיום, אין זה, אין ישות, אין כלום. אני אפשר להמשיך, אבל כשאני רגע אמרת שהנקודה הזאת היא לא סופית. אתה לא הבנתי, אמרת שהנקודה הזאת היא לא סופית. אמרת שהנקודה הזאת, זה לא סופית. אני אסביר לך. בוא נסביר עוד פעם. היא לא סופית, הכוונה מצד השכל, אתה לא יכול לתפוס אותו. בוא נעזור, מה אכפת אמרתי קודם, בוא נסביר את זה עוד פעם. בן אדם עכשיו אומר, אני רוצה להבין מה זה תמונה. רוצה להבין למה יש תמונה, למה אני חי, בסדר? למה העולם קיים, למה הוא צועק עליי. סתם רוצה להבין משהו עד הסוף. אם אתה חוקר אותו עד הסוף, אתה בסוף מגיע לנקודה מאוד מעניינת. בסוף, אבל זה רק בסוף קורה, מה בסוף? בסוף מצד אחד, המוח שלך מתפרק. מה זאת אומרת? אתה לא מצליח לדעת יותר שום דבר. אתה כאילו מגיע למצב שאתה כבר לא יודע אם אתה קיים או לא קיים. אתה כבר לא יודע שום דבר, לא יודע שום דבר, כלום לא יודע. כאילו, שואלים אותך, אתה יודע משהו? אתה לא שמעת את השאלה בכלל. אתה לא יודע. אתה אפילו לא שמעת ששאלו אותך. אתה לא, אפילו לא... אפילו נמחק. כן, נמחק. עכשיו, מהצד שאתה מגיע לזה, שם בעצם פתרנו את כל הבעיות במכה אחת. אתה בשלמות, באחדות, לפני הכל, אתה אין אפילו קיים, לא קיים.